היזמים הישראלים, מכיוון שהם יודעים לזהות הזדמנויות בשלב מאוד מוקדם, זיהו את הפוטנציאל בתחום הזה. אלו דברים שלישראל יש יתרון. אלה סנסורים, אלגוריתמיקה, ולכן ישראל נהפכת להיות מובילה בתחום הזה. וכאן, בחממת הטכנולוגיה דרייב, צומחים הסטארט-אפים והרעיונות שנמצאים רק בתחילת דרכם. ממנועים שישפרו את מהירות הרכב, ואפילו רעיון כיצד להיפטר ממסעיות הזבל בבקרים, אלה שתוקעות אותנו על הכביש. החברה שלנו מייצרת מידע שהוא ייחודי, על איסוף אשפה, ועושים את אותו איסוף בפחות פעמים, ולכן אתה מוצא את המסעית אשפה פחות פעמים מתחת לחלון שלך. וכמו בכל כתבה על ההייטק הישראלי, גם כאן איכשהו נכנס תחום הסייבר. תגיד לי, בעצם אפשר לפרוץ היום לכל רכב? למעשה כן. ברגע שרכב הוא רכב עם מחשבים עליו, וברגע שהוא מחובר לאינטרנט, אז המשוואה היא פשוטה. מחשב מחובר לאינטרנט שווה פריץ. Do it. Kill the engine. So we're killing the engine right now. I stomped on the gas, but the Jeep slowed to a crawl. האפשרויות הן בסופו של דבר בלתי מוגבלות. אתה יכול לטפל בהיגוי, אתה יכול לטפל בבלמים, לעצור את המנוע באמצע הנסיעה. אתה מספיק אפילו לעשות את הדברים האלה כדי פוטנציאלית לגרום לך תאונה. אנחנו היום מציעים מערכת הגנה רב-שכבתית שיודעת בעצם לחסות על כל אותן נקודות חדירה בעייתיות לרכב ולוודא שאותו האקר, תהיה המוטיבציה אשר תהיה, יחליטו טוב, נלך לבחר מטרה אחרת כי זה פשוט קשה מדי. הטפטוף הישראלי אל שוק הרכב העולמי רק מתגבר ככל שחולפות השנים. רק נקווה שזה יעבוד כמו שצריך ולא יסתיים בתאונת דרכים או אפילו בסריטה קלה על הרכב. כי הרי יש מספיק אנטישמיות בעולם, ומה אנחנו צריכים ששוב יאשימו את היהודים. ואחד באפריל ברחבי העולם לא יחזיב גם השנה, מאנשים פרטיים והתאגידים ענקיים כולם השתתפו במסיבה. לאשתוער גלעד אספה את המיטב מיום השקר 2017. אחד באפריל, יום השקר הבינלאומי, זאת ההזדמנות של כל המוחות השובבים להוציא את התוכנית הזדונית שלהם לפועל ולמתוח או להפחיד את האנשים הקרובים עליהם. היום הזה הוא גם הזדמנות למימוש הפנטזיות הכי פרועות של החברות הגדולות. אתמול הוציאה יצרנית הרכב הונדה סרטון ובו היא משיקה צופר משודרג בהשראת אימוג'ים. Stuck in rush hour traffic? Let the other drivers know you feel their pain. An emoji for every emotion is right at your fingertips. גם חברת גוגל, שכבר ידועה במתיחות 1 באפריל שלה, פרסמה סרטון של מוצר חדש שהוא פיתוח של גוגל הום, הגוגל נום, או בתרגום חופשי, הגמד של גוגל. Okay, נום, turn on the hose I'm holding. Sure. Okay, נום, is this compost? Really, we're all compost if you think about it. Pretty much everything is made up of organic matter and will return to organic matter. So just regular trash then? Off. On, off, on, on. בברגר קינג ניסו להגשים דווקא פנטזיה של הצרכנים חובבי ההמבורגרים, משחת שיניים בטעם וופר. To keep your mouth whopper fresh, use whopper toothpaste. For real? Yes, it's flame-grilled microgranules enriched with sesamium seeds contribute to your oral health. אבל לא רק חברות ענקיות מתחו את הצרכנים שלהן השנה. לפני שבועיים הודה השחקן מתיו פרי צ'נדלר בינג בשבילכם, שבכיתה ה' הרביץ לראש ממשלת קנדה המכהן, ג'סטין טרודו. I was reminded of this, my friend Chris Murray, who was also in the fifth grade in Canada, reminded me that we actually beat up Justin Trudeau. You beat him up? Yeah. אתמול החליט ראש הממשלה השרמנטי להחזיר את כבודו האבוד וצייץ בטוויטר הזמנה לקרב חוזר. מי שהפתיע במתיחה משעשעת במיוחד הייתה רוסיה, שדווקא לא מוכרת בזכות חוש ההומור שלה. ברקע האשמות מצד ארצות הברית על התערבותה בבחירות, העלו בדף הפייסבוק של משרד החוץ הרוסי קובץ אודיו של המענה האוטומטי. You have reached the Russian embassy. Your call is very important to us. To arrange a call from a Russian diplomat to your political opponents, press 1.
To use the services of Russian hackers, press 2. To request election interference, press 3 and wait until the next election campaign. אחד באפריל הוא כבר מזמן לא יומם של הילדים המופרעים. בכל שנה השקרים והמתיחות משתכללים, אבל המשפט, חייך, אכלת אותה, תמיד יתאים. טוב, מהדרום כבר עולים ניחוחות של אליפות שנייה ברצף בעולם הספורט המקומי. דיברו בשבועות האחרונים ללא הרף על משחק העונה בין האלופה לסגניתה. אז אתמול סוף סוף זה הגיע, ואחרי שהתפזר העשן, האדומים לא עצרו בצהוב. ליאן וילדאו מדווח. הפועל באר שבע מנצחת 1-0 ומגדילה את הפער ל-6 נקודות. זה אליפות, 90% אליפות שלנו. האמנו, יש לנו קבוצה, יש לנו על מי לסמוך. זו הייתה חגיגה באדום, בלי כדורגל גדול אבל עם שורה תחתונה. באר שבע עושה צעד גדול מאוד אל עבר המטרה. הניצחון הזה היה משמעותי. תסתכל על המשחק הבא, יש עוד 8 משחקים, כל משחק הוא הכי חשוב שיש, לא פחות חשוב ממה שהיה היום, יכולנו לעשות את המשחק יותר קל, אבל אנחנו לא נתלונן על 1-0, קטן ומתוק. אז נכון, הפנדל המכריע כנראה לא היה צריך להישרק, אבל האווירה הביתית בטרנר נותנת לבאר שבע גם את הספק. אני לא רואה פה אווירה. מהצד האחר, הצהוב היה חיוור משהו, וגם את ההזדמנות היחידה של מכבי היה מי שעצר. חפי לימי, והצלה של חיימו, ועוד אחר. כל משחק יש מצב 1-2 שאני אמור להיות שם. שמחתי הייתי שם היום, וזה מה שחשוב. זה לא רק ההפרש בטבלה ששוב נפתח, נראה שמכבי תל אביב איבדה קצת מהדרך שהביאה תארים. המערכת ששידרה מקצוענות, לפתע משדרת לחץ, המנג'ר ג'ורדי מחלק הוראות מהספסל מעל הראש של המאמן וידיגל. I'm taking the decisions always alone, but we working as a team, and everybody is important here, but I'm the responsible here, and nobody make decisions. I make decisions here. אם מוידיגל כנראה לא יישארו זיכרונות משמעותיים בארץ הקודש, יש זרים שדווקא הותירו את חותמם. ואנדרו, סיליוני! הוא לא הפסיק לעקוב אחרי הפועל באר שבע, והיום הגשים את חלומו להיות באצטדיון טרנר ולראות שוב את האוהדים ואותם עוד כחול. הרגע הזכור והמרגש ממשחק העונה לא היה איזו בעיטה או מבצע וירטואוזי, אלא התמונות האלה. לאנדרו סימיוני, שחקנה של הפועל באר שבע לפני כעשור, שרותק לכיסא גלגלים בעקבות תאונה בברזיל, ובא ארצה במימון אוהדים. אי אפשר לא להתרגש. הוא שכיחב בהפועל באר שבע עוד בליגה השנייה, בתחילת דרכה של אלונה ברקת, זכה לראות אמש מקרוב את הדרך שעשה המועדון מהימים בווסר מלאפור, עד לשמחה בטרנר, כנראה בדרך לאליפות שנייה רצופה. יציג זוארץ השתתף בהכנת הכתבה. היחסים בין רוסיה לבין אוקראינה במשבר, וזה בא לידי ביטוי גם בתחרות האירוויזיון שתהיה השנה בקייב. עמיחי שטיין על הקשר בין פוליטיקה למוזיקה. פוליטיקה ואירוויזיון הן מילים נרדפות. הרי בכל שנה אותן מדינות נותנות נקודות זו לזו, ובקושי מעניקות נקודה אחת לישראל. אבל מה שקורה השנה בין רוסיה לאוקראינה הוא שלב חדש בתחרות הכי פוליטית שיש. Где есть цинизм и политика, там точно нет места музыке. Это сегодня лишний раз доказали в Киеве. הכל בעצם התחיל בשנה שעברה. אוקראינה חגגה שחייה באירוויזיון וגם את הכבוד לארח את התחרות השנה, ועל הדרך הרגיזה את הרוסים. השיר האוקראיני הזוכה נקרא 1944 ותיאר את הגליית הטטרים מחצי האי קרים על ידי המנהיג הרוסי פול סטלין. השנה כביכול היו הדברים אמורים להתנהל על מי מנוחות, אבל אז התברר לאוקראינה שהנציגה הרוסית לתחרות, יוליה סמוילובה, זמרת נחה בכיסא גלגלים, הופיעה ללא אישור אוקראינה בחצי האי קרים, שרוסיה סיפחה לעצמה בלי לשאול את אוקראינה והעולם. אוקראינה החליטה שלא תוכל להשתתף בתחרות משטחה, לכל היותר להופיע באמצעות לוויין.
Рішення було прийнято на основі отриманих нами даних про порушення нею українського законодавства. Закон один для всіх. СБУ запретило на 3 года въезд на Украину Юлии Самойловой, участнице Евровидения от России. Решение Киева вызвало бурю негодования в обществе, возмущение коллег-артистов. Федеральные каналы, кстати, приняли решение не транслировать конкурс, в котором не будет нашего участника. האוקראינים לא נכנעו ללחצים, וכעת הגיע האיום מצד איחוד השידור האירופי, הגוף המארח של התחרות. בסדר, סרבו לארח אותה, זכותכם. אבל מהשנה הבאה אתם מחוץ לתחרות. נראה מי ימצמץ ראשון. We have to respect the local laws of the host country. However, we are deeply disappointed in this decision, as we feel it goes against both the spirit of the contest and the notion of inclusivity that lies at the heart of its values. זו לא הפעם הראשונה שמישהו מנסה לאתגר את פוטין בכל הנוגע לתחרות. בשנת 2009, שנה אחרי המלחמה בין גיאורגיה לרוסיה, החליטה גיאורגיה לשלוח שיר לתחרות שהפזמון שלו נשמע כך. פוטין לא אהב לשמוע שהוא כוכב השיר, והייחוד האירופי אמר לגיאורגיה, שנו או אל תשתתפו. הם סרבו וכך נמנע מהמדינה להופיע בתחרות, שהרי פוטין מה לעשות, תמיד אומר את המילה האחרונה. בלבנון כועסים על חיזבאללה בגלל פעילות אנשיו בבירות נגד סוחרי סמים במקום המשטרה. בארגון לא מכחישים, אך טוענים כי מדובר ביוזמה מקומית שלא תחזור שוב. הפרטים בדיווח של יובל קינג. זה קרה בליל שישי לפני יומיים. עשרות אנשי חיזבאללה רעולים שטפו את רחובות העיירה בורג'ל ברז'נה שמדרום לבירות כדי לתפוס סוחרי סמים. על פניו יוזמה מבורכת, אלא כזו שאמורה להיות באחריותם הבלעדית של המשטרה וכוחות הביטחון במדינה. ما جرى في الضاحيه هو بالدرجه الاولى فضيحه مدويه للدوله اللبنانيه ولاجهزتها هذه منطقه مقفله على الدوله باجهزتها الامنيه والعسكريه وكل اللبنانيين بيعرفوا ذلك בהתחלה עוד ניסה חיזבאללה לטשטש את הקשר שלו לאירוע. ليس وراءها اي جهه حزبيه على الاطلاق. هودي العناصر يلي امبارح استعرضوا هودي ايتام يعني ما قالهم حدا ما قالهم ما عندي اي معلومات عن هول الاشخاص انا عم بقول لك يمكن بعض الشباب المتحمس حب يقوم بمبادره عمليه يمكن تكون تجاه الدوله اللبنانيه انه يا دوله فعلي اكثر وتحركي اكثر. الى شاتمونات الاله شبههن جم نراه بجلوي احد من شي حزبالله גרמו לארגון להודות במעשה, ואז לנסות להמעיט מחשיבותו. נעם חסל הונק בבור מוסלח, הוא נשא ען חמאסת בעד השובן, אחזת הום אל חמאסה, נתיג'ת שקווי בעד המואטינין, מן אפת המוחדרת. לו כולנו נעלם מוסבקן אן הזה חמאסה, ستولد هذه الحركه لكنا حلنا دون حصولها لكن هي صارت بنت لحظتها زورك ودغما كצת كاشر مשהו חשוב לו חיזבאללה עוסק כל העולה על רוחו במאי 2008 כאשר רצתה המדינה למנוע מנסראללה להקים רשת תקשורת מתקדמת לעצמו שלח את אנשיו והם השתלטו על בירות בתוך שעות שלא לדבר על המעורבות של חיזבאללה בסוריה בשנים האחרונות החלטה שוודאי הגיעה מטהרן ולא מתוך ממשלת לבנון אלא שנסראללה לצרכים פוליטיים מנסה להציג עצמו בתקופה האחרונה יותר פטריוטי ופחות פטרון של איראן. קרר א-דחיה, אם כן בליסן סמחת לאמין עם או בליסן קיידת חזבאללה, הוא מזל עند קרריה ומוקפיה אל-חסם, אל-קאטע, אל-מנע, בין אל-מרג'עיה אל-אמניה פי א-דחיה אל-ג'נוביה, דולה אל-לובנניה עבר אג'יזת אל-עסקריה ואל-אמניה. דולה מוטלקת אל-יד, في القيام بمسؤولياتها بل واجباتها ואולי האירוניה הכי גדולה בכל הסיפור אנשי חיזבאללה פועלים נגד סוחרי סמים בבירות בזמן שאחד ממקורות המימון הגדולים של הארגון נובע מסחר בינלאומי בסמים בחזרה למאבקים כאן אצלנו עיתונאים מגופי התקשורת השונים שרק לפני שנה וחצי התייצבו לצד עובדי רשות השידור שינו אתמול את טעמה מחליפו צד ועברו לתמוך בעובדי התאגיד בפרק השלישי בסדרה היום זה אנחנו, איתה גליקסברג על אהבה וסולידריות.
המהלך הכוחני של לשלוח 1,500 עובדים הביתה מזעזע בעיניי, והוא מזכיר לי במידה מסוימת את המאבק שאנחנו ניהלנו בערוץ 10, שוב מול ממשלה שדחוף לה להוכיח מי באמת שולט בתקשורת, מי בעל הבית האמיתי בשוק הדעות הישראלי, ומה יעשה לערוץ שמישהו שם בירושלים לא חפץ בעיקרו. הלוואי. חוק ארדן, החוק שעליו אמר ראש הממשלה נתניהו לפני כמה זמן, לפי ציטוטים, שהחוק הזה הוא פיגוע, שארדן סיבך אותנו, כלומר את הממשלה, אבל גם אותנו, בחוק שלא ברור לאיש איך לצאת ממנו. כולנו 1,580 עובדות ועובדים, מגיעים אל ספטמבר השחור, החודש שבמהלכו, נקבל כולנו שי לחג, מכתבי פיתורים אישיים. מתנה יותר יפה אי אפשר לקבל. רבים מהעמיתים שלנו בעיתונות הכתובה תומכים בסגירת רשות השידור, זה זכותם, אבל יש לא מעטים, וחלקם כאן איתנו היום, שתומכים ומתייצבים יחד איתנו. בואי רינה. אני רוצה לומר לראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, הסר את ידך מהתקשורת בישראל. הייתי מצפה משרי ממשלתו, מאנשים שמחזיקים מעצמם שחופש הביטוי, שחופש הדעה, שחופש התקשורת, שהדמוקרטיה חשובה להם, צאו אתם מול ראש הממשלה. הצעדים הראשונים שלי כעיתונאית היו בכל ישראל. מה שלמדתי שם לא למדתי בשום מקום אחר מאז. העיתונות הכי דומה, העיתונות הכי דומה לאיך שאני חושבת שצריכה להיות עיתונות, היא עדיין בכל ישראל. כשאני מנסה לברר לעצמי את מה שאני מנסה לעשות בעבודה שלי, אני בעצם מנסה לעשות שידור ציבורי בתוך השידור המסחרי, ואני יודעת שזה בלתי אפשרי בלי שידור ציבורי של ממש מהצד השני של הכביש. והאש הזאת שמלחכת עכשיו את הבניינים ברוממה ואת בניין החוטים ואת הבניין הישן והמקסים והמתפורר הזה פה לא רחוק בקריה, האש הזאת בסופו של דבר תלחך גם את הבניינים שלנו ברמת החייל וברחוב הברזל. שלום חברות וחברים. ממרום שנותיי אני רוצה לומר משהו. המאבק הזה הוא ראש החץ, הוא ראש החנית למאבק להגנת הדמוקרטיה, אבל הוא לא המאבק היחיד. בואו נקווה שהממשלה הזאת היא באמת כל כך לא יוצלחית, כפי שהיא כבר הוכיחה בכמה עניינים, שגם את הרעה הזאת היא לא תצליח להעביר. הכל דיבורים. תודה רבה. רק לפני שנה וחצי, והפרק השלישי יהיה מחר אחרי מהדורת מבט. עכשיו תחזית מזג האוויר. שלום שרון, ערב טוב. באמת הכל רק דיבורים. מדהים. והזיכרון קצר כמובן. כן, כן, מדהים, מדהים לראות הקטעים האלה. טוב, בכל מקרה, אנחנו עם מזג אוויר אביבי לחלוטין. מה זה אומר? שהכל משתנה. זה לא רק פריחה לבלוב שמיים בעיריל, זה מה שהיה לנו היום, שזה גשם וחורף וכמויות יפות של משקעים. ומצד שני, מה שצופה לנו במהלך השבוע, את התמונה הזאת צילם רובי אמרשלג שלנו היום בגליל. ותראי גם, שלג ירד היום בחרמון, גם אתמול וגם היום ירד שלג. וזה חלק מהעניין הזה, זה לא משהו יוצא דופן לאפריל, זה קורה, זה היה גם בשנה שעברה, זה היה גם לפני שנתיים, גם היו מקרים שבהם היה שלג ב-2005, היה שלג הרבה יותר משמעותי מהשלג הזה, כך שזה מתרחש, גם במאי אפילו יכול לרדת שלג, זה לא משהו כזה יוצא דופן. וגם יש את הפלמינגויים, באגמון החולה שהגיעו לשם היום, לדעתי, אוקיי, פשוט התבלבלתי עם הצילום. בכל מקרה, הם עכשיו חוזרים חזרה מאפריקה, והם מגיעים, לא תאמיני, לטורקיה ולאיראן, זו הדרך שלהם עכשיו. אז בואו נראה מה כולל האביב הזה. אז אמרנו היום גשם, המקום הגשום ביותר היה באזור הכרמל, שם ירדו 30 מילימטרים, וזה מאוד משתנה בימים הקרובים. הנה מה שצפוי לנו הלילה, דווקא הלילה הזה ממש קר, 8-9 מעלות בערים, מזכיר לנו לגמרי את החורף, לאורך מישור חוף 12, בצפון הנגב 9, באילת 15 מעלות. הרוחות מחר נחלשות משמעותית, זה עם העלייה בטמפרטורות, צפניות מערביות, לא מאוד חזקות, גם הים לא גבוה, 90 סנטימטרים. הנה כבר מה שצפוי לנו מחר, בשעות הבוקר וגם הלילה, יכול להיות פה ושם וטפטפים, אבל לאחר מכן הכל
משתנה. אנחנו בגמה ניכרת של התחממות. זו עלייה בטמפרטורות של 16 מעלות בערים, זה אחרי שמתחמם לאורך מישור חוף 21, בצפון הנגב 20, 27 מעלות באילת. והדבר הכי מעניין מבחינתנו, התשקיף, כי תראו עד כמה זה משתנה בימים הקרובים. מחר 16 מעלות בירושלים, זה אחרי התחממות. שלישי עלייה ניכרת בטמפרטורות בכל אזורי הארץ, רוחות מתחזקות אחרי הצהריים לאורך מישור החוף הצפוני, בשעות הערב באזורים המזרחיים. יום רביעי, רוחות מזרחיות ערות משעות אחר הצהריים, טמפרטורות גבוהות במיוחד לאורך מישור החוף, בשפלה טמפרטורות מעל 30 מעלות. חמישי יום של שינויים, מעין שבירה של השרב, אבל שבירה איטית ומתונה, ועדיין ימשיך להיות חם מהרגיל. תודה רבה, שרון. ועד כאן מהדורת מבט מירושלים, אחרינו הרמטכ"לים. מהלילה נשדר במנהרת הזמן תוכניות נבחרות ששודרו כאן בערוץ הראשון. מחר יהיה כאן אמיר בר שלום. נאחל לכם ערב נעים, חדשות טובות, להתראות.